והנה ההמלצות שלנו, ערב טוב לליאת הלוי כהן. ערב טוב. אז שלל אירועים, אנחנו כבר יודעות, מתחילות מיד עם סדנת טקסטיל. אז אני רוצה להגיד שבאמת יש המון המון פסטיבלים, במיוחד באזור שלנו בעמקים, בבית שאן ובעמק ישראל, אם זה כדורים פורחים ואם זה לילות בית שאן ופסטיבל המעיינות. אבל אני דווקא... וגם הטבע, כמו שאנחנו כל הזמן אומרות. הטיולים. הטבע במלוא הדרו פה באזור. הוא מתחיל, הוא עוד לא במלוא, אבל הוא ככה בדרך קיבל קצת פוש עם הקן. אבל אני דווקא רציתי להביא באמת, את יודעת, יש אנשים שכל הפסטיבלים הגדולים האלה נורא מאיימים עליהם, ומחפשים את המקום הקטן שאפשר לבוא עם הילד ולא לחטוף שוק. אז מקום כזה זה הסדנה לטקסטיל באשדות יעקב מאוחד, זוג שהגיע לפני כשנה ממרכז הארץ, חיפש קודם כל, את יודעת, בעצמו את השקט, ומצא את זה באמת בקיבוץ הזה, וכמו שאת יכולה לראות במקום הזה עושים סדנה באמת ייחודית, אפשר לבחור לעשות או סינר, או חולצה, או גופייה, ופשוט לעבוד כמו שאת רואה בדיוק עכשיו. רגע, הם עצמם, הסדנה זה מהות העיסוק? כן, הם אנשי טקסטיל ואומנים, במיוחד תמר, זה תמר ותומר, אבל הם עובדים ביחד, הקימו את המקום הבאמת קסום הזה בקיבוץ, והם מזמינים באמת אנשים לבוא ולעשות, לעבור את החוויה הזו. יש כבר, אתה יודע, יש כל כך הרבה סדנאות, אבל כזו עוד לא ראיתי בצפון. כן. ילדים מגיל שנתיים אומרים, יכולים לקחת את החותמת, וזה כזה מגיל שנתיים ועד 100, אז בכל הסוגים, בכל המינים, המחירים, אם את שואלת על סדנה בסיסית של שעה, זה בין 45 ל-60 שקלים, יש סדנאות יותר מורכבות, שעולות גם יותר, אבל בהחלט חוויה ייחודית, פתוח בסוכות ומזמין אליו מבקרים. זו סדנת הטקסטיל, ובאמת הזכרת קודם את האירועים ההמוניים ואת החיפוש אחר אירועים קטנים יותר, אז את הבאת לנו שלושה מהאירועים היותר קטנים באזור, אבל ששווים להגיע, הנה. מזמן היום אל המשולש כפר ורדים, תפן ומעלות, שבימים מן השגרה לא מזמן הרבה אירועי תרבות, יכל היום ליהנות משלל אירועים בצבעים, קולות וגוונים שונים. אני אוהבת מאוד סוסים, ואני מאוד נגזרת, ולא יודעת, זה חוויה לפי דעתי. מלבד רודאו הסוסים שהתקיים במעלות, יכלו הילדים ליהנות במוזיאון הפתוח בתפן, שהציע מסע בעקבות התערוכה של האומן חיים מאור, המוצגת בימים אלה בגלרת המוזיאון. אני אוהבת מאוד לראות את העבודות פה ולעשות כל מיני יצירות. ניסיתי לתאר את עצמי, אבל זה לא בדיוק הולך לי. זה יותר כמו סופגניה עם פרצוף ושיער. וזה משהו, פעילות באמת ככה יותר רגועה, שפויה, אולי אלטרנטיבה לפסטיבלים הגדולים? בהחלט כן, אנחנו לא יכולים להתחרות בפסטיבלים, אנחנו גם לא רוצים, אנחנו מוזיאון לאומנות. והחשיבות היא לשים דגש על יצירה, על איכות, ואנשים מגיעים אלינו בכל חג כמה פעמים בעקבות הסדנאות שלנו והפעילות. המיוחדות. לקחתי חריף כזה, פלפל כזה ארוך, ארוך כזה חריף, חתכתי אותו לשתיים, שמתי את האצבע ממש את הקצה ככה ככה על הפלפל החריף, קרבתי תפן זו חוויה פנטסטית, אני פוגשת את כל עם ישראל, קהל נהדר, קהל סקרן, קהל משתף פעולה, קהל נינוח. ואין כמו לסיים את היום הראשון של חול המועד סוכות בפסטיבל הכפרי נגיעות בחומר בכפר ורדים, שאפשר לחובבי אומנות הקרמיקה לשטוף את העיניים וגם לפתוח את הכיס. בתור בחור עירוני, שכל החיים שלו הם חיים עירוניים, לצאת ולראות דברים שבאמת באמת בדרך כלל לא רואה, אתה לא נחשף אליהם. גם העשייה של אומנים, גם הגיוון, באמת מרשים. את מרגישה שהשנה היו יותר משנה שעברה? אני חושבת שהיה מאמץ גדול בפרסומת השנה, ובאמת הגיעו אנשים בהמוניהם. היה יופי. יפה, שלושה אירועים קטנים ועוד משהו קטן עוד לסיום. עוד משהו קטן, מי שמחפש טיול אבל לא שגרתי, אז ביקב הרי גליל בקיבוץ עירון, מציעים משחק משפחתי כזה, זה קוראים לזה מטמון תיבות היין בגליל, קוראים למשפחות להגיע לקבל כתב חידה ולצאת בעקבותיו, לחפש את האתרים, בתוך האתרים מוטמנים באמת מטמונים עם בקבוק יין, ללא תשלום, גם טיול, גם יין, נראה לי ככה על הדרך יפה, מרוויחים מהכל. זה במסגרת העובדה שאנחנו צריכים מישהו שיסדר לנו ממש לוז לכל החופש הזה, עכשיו גם יש לנו כתב חידה ואנחנו ממש יחידה. תודה רבה. בשמחה.